היי, לחמניות המבורגר כאלה טעימות לא ראיתם בוודאות, וגם המבורגר מטורף, רמת קושי להניף גביע המדינה בסוף המשחק, אז לקחתי חצי קילו קמח, פיש כוס סוכר, חצי כף מלח, כף שמרים, רבע כוס שמן, שני חלמונים ביצה ושלושת רבעי מים נתתי במקססת, הדפחתי כשעה וחצי, חילקתי לשמונה כדורים יפים, נתתי בתבלת של המיימת, שימו לב איזה סוד זה, טובלים את זה במים ומיד בסמסמת, איזה דבר, זה הסוד ללחמניה מתבצחת בחוץ, הדפחתי בתוך תנור קבועי מגש מים רותחים, עוד כחצי שעה, עפיתי כ-17 דקות, 180 מעלות, איזו לחמניה, לקחתי עוד כלי ומכסה אנטריקוט, נתתי בתחנת מלח, פלפל גרוס וסודה לשתייה, כן, כן חברים, זה הסוד לאבוריות, איזה דבר, צרבתי את ההמבורגר דיו, וואו, איזו הסיסיות, פתחתי את הלחמניה, שמתי את הרוטב האהוב עליי, ירקות, חמוצים, מה שאתם אוהבים זה לא משנה, יאבא לולו, שם בחוץ,